ההרצאה תעסוק בימים שבעצם ממלכת יהודה נמצאת באיזושהי נקודת שפל, סביב 701 לפני הספירה, כאשר לאחר שמסעו של סנחריב מחריב בעצם הרבה מאוד אזורים בתוך יהודה, ומה שקורה מיד אחרי זה במאה השביעית, שאנחנו רואים באמת צמיחה, וניגע בכמה נקודות שבעצם מראים את הצמיחה הזאת. אז קודם כל, כקצת רקע ובלי לדייק על המילימטר מבחינת האזורים, אבל אפשר לראות שבעצם אנחנו, כשאנחנו מדברים על המאות השמינית והמחצית הראשונה של השביעית לפני הספירה, אז ההשפעה של האימפריה האשורית והשליטה של האימפריה האשורית היא מאוד מאוד רחבה. אנחנו יודעים שבסביב 722, אם האימפריה האשורית בעצם מחריבה את הממלכה הצפונית, ממלכת ישראל, וכמה שנים לאחר מכן בעצם יהודה מורדת כנגד האימפריה האשורית, ואנחנו בעצם עדים להרס מאוד מאוד גדול, במיוחד של אזור השפלה, שפלת יהודה. הדבר הזה בעצם מוזכר הן בטקסט המקראי, כאשר אנחנו בעצם רואים שמלך אשור בעצם מגיע אל לכיש, ואנחנו גם רואים את זה כמובן בתיעוד האשורי, בתיעוד המאוד מאוד מרשים של כיבוש וחורבן לכיש ב-701, ומאוד מאוד מעניין שבעצם סנחריב בוחר דווקא להעצים את חורבן וכיבוש וחורבן לכיש, כאשר אנחנו מדברים על ממלכת יהודה. לכיש זו בהחלט עיר חשובה, אבל היא לא העיר החשובה ביותר ביהודה. העיר החשובה ביותר זה ירושלים, ומשום מה ירושלים לא מתועדת ככה על ידי סנחריב, והסיבה לכך היא שבעצם ירושלים מצליחה לשרוד, לשרוד את המסע הצבאי הזה, וכאן אפשר לראות את לכיש, את התל המאוד מאוד מרכזי בשפלה, עם שרידים מאוד מרשימים של תקופת הברזל, וב-701 שכבת חורבן עצומה שמתפרסת על כל האתר, בעצם הופך להיות אחד העוגנים הארכיאולוגיים החשובים ביותר של תקופת הברזל, כולל שריפה של הרבה מאוד מהמבנים, התנפצות והתרסקות של המכלולי החרס העצומים, ובעצם מתוך הדבר הזה אנחנו רואים את החורבן של לכיש, ואילו כשאנחנו מסתכלים על ירושלים אנחנו מקבלים סיפור לגמרי אחר, הן בתיעוד המקראי והן בתיעוד האשורי. אנחנו יודעים שבעצם הצבא האשורי עולה לירושלים, צר על העיר, אבל בעצם בסופו של דבר, וזה לא משנה אם אנחנו נקבל את התיאור המקראי או את התיאור האשורי, שניהם מצביעים על אותה תוצאה, שבסופו של דבר ירושלים לא נחרבת וממשיכה להתקיים. העניין הזה הוא גם חשוב מבחינה מתודית ארכיאולוגית, מכיוון שלעומת נגיד אתר כמו לכיש, שהוא יחסית, אני אגיד פשוט ואז חופרי לכיש יהרגו אותי, אבל לכיש שיש לו שכבות חורבן, אז הסטטיגרפיה מאוד מאוד ברורה, ואילו ירושלים יש לה אורך חיים מאוד מאוד ארוך, בלי שכבות חורבן, וזה בעצם אחד האתגרים לחופרי ירושלים, להתמודד עם המעברים ועם השינויים לאורך התקופות. אבל אין ספק שאנחנו מגיעים לירושלים של תקופת הברזל, אנחנו מדברים על עיר הבירה של יהודה,
החל מהמאה העשירית עם שרידים מעטים, אבל אם יש מספיק כדי להגיד שיש כאן את עיר הבירה, והיא מצומצמת לאזור של הגבעה הדרום-מזרחית, מה שמכונה גבעת עיר דוד, וכמובן הר הבית, ובשלבים המאוחרים ביותר של תקופת הברזל, במאה השמינית והמאה השביעית, אנחנו רואים שירושלים גדלה פי כמה וכמה, ושסנחריב מגיע לירושלים, ירושלים היא כבר עיר מאוד מאוד גדולה, הציור כאן בעצם מביא שחזור של ירושלים של ימי הבית השני, אז כל החלק הזה לא קשור, אבל ניתן לראות פחות או יותר את תוואי הביצור שבעצם עוקב אחרי העכבר שלי, שבעצם מקיף את הגבעה המזרחית, את האזור שמכונה האופל היום, ואת הגבעה המערבית, ולגבי הר הבית יש לנו מעט מאוד מידע, בעצם המתחם ההרודיאני, וכמובן הפעילות המאוחרת יותר, לא משאירה לנו המון מידע על מה שקורה בהר הבית, סביר להניח שהמתחם המקודש היה יותר מצומצם ממה שאנחנו מכירים בתקופות מאוחרות יותר, אבל עדיין העיר בעצם מתפרס על שטח מאוד מאוד גדול, אחד הערים הגדולות, ובנוסף לזה שהיא גדולה, היא מבוצרת היטב, עם מקור מים שבעצם מוגן היטב באזור המעיין, שנמצא בתוך נחל הקדרון, ומובל דרך נקבת השילוח או נקבת חזקיהו אל בריכה בקצה הדרומי של העיר, איפשהו באזור הזה. ואת השרידים של החומות האלו שבעצם נבנים אי שמה בתוך המאה השמינית, הם ממשיכים להגן על העיר עד בעצם ימיה האחרונים. וכאן ניתן לראות חלק מהביצור שנחשף בחפירות שלנו לאחרונה במדרון המזרחי. אגב, צריך להגיד שכאן לידי עומד עוד בוגר המחלקה ועוד אחד מחופרי ירושלים המרכזיים, אורטל חלף. אז באמת המחלקה יש לה הרבה מאוד בעשייה של חפירות ירושלים, וניתן לראות שבעצם החומות האלו עדיין עומדים לגובה רב. באזור הזה אנחנו מדברים על גובה של 2.5-3 מטר, באזורים אחרים אפילו יותר, ובעובי של כ5-5.5 מטר. אז ביצור מאוד מאוד מרשים, עם בחנים שניתן לראות כאן, אחד מהם, שאנחנו בעצם יודעים שהחומה הזאת נבנית לאורך אמצע המדרון, ולטובתה מפנים חלק מהמבנים שהיו באזור הזה על מנת לבנות את החומה הזאת, ואנחנו מקבלים תיעוד מקראי שוב פעם על תוכחה של ישעיהו כנגד חזקיהו, שמפנה בתים על מנת לבנות את החומה. ואת הצד השני בגבעה המערבית אנחנו מכירים מחפירות של נחמן אביגד ברובע היהודי, החומה הרחבה המאוד מאוד מרשימה, ואין ספק שהביצור הזה הוא בעצם עומד אל מול סנחריב. אני רק אגיד בהערת צד, ככל שהמחקר שלנו מתקדם, ואני מקווה שהדברים האלו יתפרסמו בקרוב, כבר התחלנו לפרסם אותם, הסימנים לכך שהחומה הזאת היא בעצם כבר קיימת בימי חזקיהו, הם הולכים ומתגברים, וככל הנראה החומה הזאת היא כבר, היא לא נבנתה על מנת להגן על העיר כנגד מסע סנחריב, היא כבר קיימת, יכול להיות שחזקיהו משפץ אותה, מוסיף עליה, אבל היא הייתה כבר קיימת, והחומה הזאת היא ממשיכה להגן על העיר עד ל-586 לפני הספירה, כאשר הבבלים בעצם מגיעים והורסים את ירושלים בפעם בעצם הראשונה
שירושלים נהרסת בצורה כל כך משמעותית, ובעצם נגמרת תקופת הברזל, תקופת ממלכת יהודה של ימי הבית הראשון. בכל מקרה, מה שאנחנו רואים כאן, שבעצם הביצורים האלו, יחד עם ההגנה על המים, בעצם מאפשרים לירושלים לשרוד, למרות שרוב האזורים בשפלה נחרבו, ואת הדבר הזה בעצם מוביל אותנו אל תוך המאה השביעית, תקופה שבעצם ירושלים ממשיכה לפרוח, ואנחנו רואים את הפריחה הזאת הן באדמיניסטרציה, וכאן מקבץ של בולות שנמצאו בחפירות שלנו, ובעצם בכמעט כל חפירה באזור ירושלים, באזור של עיר דוד, אנחנו בעצם מקבלים עשרות וביחד מאות בולות, שבעצם מראים עד כמה המנהל בירושלים פרח בתקופה הזאת, עד כמה בעצם היו פקידים שניהלו את הממלכה. אנחנו רואים את זה מהבולות, אבל כפי שאתם יכולים לראות, נגיד למשל בבולה הזאת, מאוד מאוד יפה, רואים את התביעה של הצד האחורי עם החוט ואת הסימנים של הפפירוס, זאת אומרת שיש כאן גם כאן הרבה עדויות לכך שבעצם לא רק היו את הבולות עצמם, אלא היו המכתבים או התעודות שבעצם קיימים בירושלים, ואנחנו נדבר על זה עוד בהמשך, אבל זה עוד סימן לכך שבעצם ירושלים היא נמצאת בנקודת פריחה, לאחר בעצם נקודת השפל של סוף המאה השמינית, היא די מיד מתחילה לפרוח מחדש, ובעצם אנחנו רואים את זה הן במנהל, הן בבנייה. אגב, כאן יש את המבנים שמתוכם יצאו אותם בולות, ואנחנו גם רואים תנופת בנייה בתקופה הזאת. אנחנו מסתכלים כרגע על מבנים שאנחנו חפרנו במדרון המזרחי, אבל הם בעצם תמונה שאנחנו מקבלים אותה בכל שטח ושטח חפירה, הן בעיר דוד, הן בגבעה המערבית, תקופה שבעצם ירושלים מאוד מאוד בשלבי בנייה אינטנסיביים. יש חוקרים שהציעו בעבר לראות בפריחה של ירושלים בתקופה הזאת קליטה של גלי פליטים, הן מישראל, הן מהשפלה. אני קצת מתנגד לדעה הזאת, אבל אין ספק שלמרות זאת אנחנו רואים הרבה מאוד בנייה בירושלים, ואנחנו גם עדים לממצאים שמעידים על העושר של חלק מתושבי ירושלים. למשל, כאן יש לנו ידיעות של קנקנים עם תביעות רוזטה, ותביעות הרוזטה אנחנו יודעים לתארך אותן די במדויק לשלהי המאה השביעית ותחילת המאה השישית לפני הספירה. הם נמצאו בתוך מחסן שהוקם אי שמה במאה השביעית לפני הספירה, ונחרב ב-586 לפני הספירה, ובעצם בתוך המחסן הזה עמדו כ-12 קנקנים. ובתוך ה-12 קנקנים הללו, אנחנו בעצם יצאנו לדרך לעשות מחקר משותף גם לנו, גם במחסן דומה שנחפר בחפירות חניון גבעתי בצד השני של המדרון של עיר דוד, של הגבעה של עיר דוד. והחוקרת, איילה אמיר מאוניברסיטת תל אביב, בעצם בדקה את שאריות החומרים שנשארו בתוך הקנקנים הללו, ובצורה, באופן מאוד מאוד מפתיע, קיבלנו שברוב הקנקנים היה או שמן זית או יין. אז אני כמובן קצת ציני, זה לא מפתיע אף אחד, אבל מה שכן הפתיע אותנו זה שבתוך היין היה עוד תבלין, ונילין, והוונילין בעצם
היא בעצם דרך לטבל את היין. אנחנו מכירים בעולם העתיק שלעומת היום שאנחנו פחות בעניין הזה ויותר בעניין של יין איכותי בפני עצמו, היו מטבלים את היין, ומה שחשוב כאן זה שהוונילין לא גדל באזורנו, ובעצם מעיד על כך שירושלים במהלך המאה השביעית ותחילת המאה השישית הייתה חלק מרשת הסחר שבעצם הביא את הוונילין וחומרים אקזוטיים נוספים מרחוק, בין אם זה מאזור של הודו, בין אם זה מאזור של אפריקה, קצת קשה לדעת, כנראה שזה יותר לכיוון של הודו, וחלק מהסחר הערבי שבעצם עובר כאן, ואנחנו רואים שהאליטות שבתוך ירושלים בעצם רוכשים את זה, וזה עוד איזשהו סימן לחוזקה הכלכלית של ירושלים בתקופה הזאת. ואם כבר אמרתי שיש חפירה נוספת בצד השני של המדרון של עיר דוד, אז שמה בשנים האחרונות נחשפים ממצאים מאוד מאוד מרשימים, גם כן של המאה השביעית ותחילת המאה השישית לפני הספירה, זאת אומרת בימים שלאחר חורבן לכיש ומסע סנחריב, וירושלים פורחת. ובחפירות של יובל גדות ויפתח שלב, חפירה משותפת לאוניברסיטת תל אביב ולרשות העתיקות, נחשף מבנה מאוד מאוד מרשים עם שרידים יוצאי דופן באושרם, שנחרב ב-586, אבל במהלך המאה השביעית בעצם פרח, ובתוך המבנה הזה אנחנו רואים גם את הארכיטקטורה המרשימה, אבל גם ממצאים, כולל אותו דבר כמו שראינו במחסן שאני חפרתי עם אורטל, עם היין המטובל בוונילין, גם כאן אנחנו מקבלים את זה, אבל כאן אנחנו מקבלים עוד דברים, למשל בפעם הראשונה אוסף מאוד מאוד גדול של שנהבים, ששנהב זה בעצם ממצא מאוד מאוד יוקרתי, מדובר בשנהבים שהיו משובצים בתוך רעיתי עץ, וזה עוד סימן לכך שבעצם בירושלים של המאה השביעית, יהודה וירושלים בעיקר עוסקת הן בהבאה של חומרים יקרי ערך, הן בעולם האיקונוגרפי הרחב יותר, אם כי צריך להגיד שהסמלים שנמצאו כאן בתוך ירושלים הם חלק קטן מה שאנחנו מכירים מהעולם הפיניקי, אבל מבחינת העושר אין ספק שיש כאן עושר מאוד מאוד גדול, גם במבנה הזה, גם במורדות המערבים, גם במורדות המזרחים כפי שדיברנו, ואנחנו רואים שירושלים בהחלט פורחת במהלך המאה השביעית לפני הספירה. ואם אנחנו נחזור לאותם אזורים שבעצם נחרבו על ידי סנחריב, אנחנו רואים שבמהלך המאה השביעית, בעיקר במחצית השנייה, אנחנו רואים חזרה אל אותם ערים שבעצם נחרבו. כאן אפשר לראות מבנה בית ארבע מרחבים מתל בית מירסים, אבל זה אחד מתוך הרבה מאוד אתרים שבעצם מראים על הפריחה במאה השביעית, או חזרה לפריחה במאה השביעית, למרות המכה הקשה שספגו ב-701, ולאחרונה מאוד מאוד חשוב לציין את הממצאים של בית שמש, שפעם התפיסה הרווחת הייתה שבית שמש אחרי 701 לא חוזרת ובעצם נעלמת פחות או יותר, ואילו החפירות האחרונות לאורך כביש 38 הראו שהתמונה הזאת היא לא מדויקת, ותל בית שמש או העיר בית שמש זזה קצת מזרחה, אבל בעצם עדיין קיימת, עדיין פורחת במאה השביעית לפני הספירה, וכאן אנחנו מקבלים עוד סימן לכך שבעצם למרות החורבן הגדול יש צמיחה לאחר מכן גם בשבילת יהודה, ואפילו בתקופה מסוימת
הרחק מערבה לכיוון הים, וזה אנחנו פוגשים כנראה בממצאים במצד חשביהו, בסביבת יבני ים, פלמחים, שבעצם יש לנו את אוסטרקון הקציר שנמצא שם, ומסמל על כך, מסמן על כך שבעצם יהודה ככל הנראה מתפרסת הרבה יותר רחב ממה שהיא הייתה לפני כן. אבל אני דווקא רוצה להקדיש את הדקות האחרונות דווקא למבט מזרחה, כי אני יכול להגיד על עצמי שגם אני נוטה תמיד להסתכל מערבה מירושלים לאזור השפלה. השפלה זה בעצם הסמת תבואה, זה בעצם המקום עם האדמות החקלאיות, זה המקום אגב שבה החיכוך הגדול בין יהודה לפלשת ובעצם מחבר אותנו לטקסט המקראי. אבל דווקא במהלך המאה השביעית אנחנו רואים שממלכת יהודה לא רק פונה מערבה, אלא היא פונה מזרחה, אל תוך האזור המדברי, אל אזור מדבר יהודה. וחשוב לציין שמדבר יהודה, ההתיישבות במדבר יהודה התקיימה בתקופות הפרהיסטוריות, בתקופה הניאוליתית יש התיישבות בתוך המערות, בתקופה הכלקוליתית, בברונזה הקדומה, בברונזה התיכונה ובברונזה מאוחרת יש לנו, וגם בברזל אחד, יש לנו הרבה פחות התיישבות. והדבר גם נכון לגבי תקופת הברזל ב' בחלק הראשון שלה, זאת אומרת המאות העשירית והתשיעית. רק במאה השמינית, ואפילו אפשר להגיד שלהי המאה השמינית, ואם נדייק אפילו יותר מכל המאה השביעית, אנחנו רואים בעצם התיישבות או פעילות אנושית יותר נכון במדבר יהודה. וזה בעצם שוב פעם מתחבר לאיזשהו פריחה וסגסוג במהלך המאה השביעית. ולדוגמה, שורה של מצודות שנבנו מהאזור של עין גדי לכיוון מערב לאזור ההר, שבעצם אולי נבנו על מנת להגן על דרכי סחר של של תוצרים מיוחדים שבעצם קיימים במדבר ונלקחו אל תוך אזור ההר, אל תוך אזור יהודה. יש כמובן את האפרסמון המפורסם, האם זה זה או לא, זה כבר שאלה, אבל גם למדבר יש גם תוצרת נוספת שאפשר לדבר עליה, שבעצם מגיע אל אזור ההר בצורה מובטחת דרך האתרים, המצודות שבעצם מגינים על הדרכים. אפשר לדבר אגב על גידול תמרים שמאוד מאוד מתאים לאזורי המדבר. וכהערת צד, שוב פעם, בבדיקות של שאריות חומרים בתוך נרות חרס שחפרנו בירושלים, אנחנו רואים שבמאה השביעית אמנם השמן העיקרי שמשתמשים למאור זה אכן שמן זית, אבל יש כבר שימוש בשמן דקלים בתקופה הזאת, במאה השביעית, וזה ככל הנראה קשור לפעילות שקיימת במדבר בתקופה הזאת. והנה אפשר לראות אחד מן המצודות הללו לאורך הדרך. ואם אנחנו נמשיך לצלול לאזור המדבר, אנחנו יכולים לראות את המחקרים האחרונים של הסקר והחפירות הרחבות היקף שבוצעו על ידי רשות העתיקות במדבר, בעצם סקר חירום, כאשר יחידת השוד של רשות העתיקות מבינה שיש עוד הזדמנות להגיע אל השכבות הארכיאולוגיות ואל העתיקות לפני שהם נשדדים על ידי שודדי העתיקות. ובהובלת דוקטור איתן קליין, גם בוגר המחלקה, אנחנו בעצם מקבלים מיפוי של ההתיישבות לאורך התקופות השונות
במדבר יהודה, וניתן לראות שקודם כל אי אפשר להתעלם מימי 44 נקודות התיישבות בתוך המערות בתקופה ההלניסטית המאוחרת והרומית הקדומה, וזה בעצם אנומליה ויוצאת דופן, וגם אפשר לדבר על תקופת בר כוכבה כעוד אנומליה קצת יוצאת דופן, אבל כשאנחנו מסתכלים על תקופת הברזל, המאה השביעית לפני הספירה, אנחנו רואים שיש לא מעט נקודות של התיישבות או פעילות אנושית בתוך המערות בתקופת הברזל בית ג', או יותר נכון ג', עם 31 נקודות התיישבות, וזה בהחלט מרשים בהשוואה לתקופות אחרות, ואתם יכולים באמת לראות שזה לא רק שבעצם היישוב גדל, אלא היישוב לא היה קיים. הפעם הראשונה שיש מעט התיישבות במערות זה בתקופת הברונז התיכונה עם 3 נקודות בלבד, וכ-1,000 שנים לאחר מכן או יותר בעצם חוזרים להתיישבות ולפעילות אנושית בתוך המערות, ואחד הדברים שאנחנו בעצם יכולים לשים לב אליהם, שלרוב ההתיישבות והפעילות האנושית במערות אולי קשור כן לא לנוודים או לפליטים וכולי, אבל היא בדרך כלל מתרחשת כאשר יש גם התיישבות של ערים מסביב, והדבר הזה מאוד מאוד נכון גם לתקופה הרומית הקדומה וגם לתקופת הברזל, וכאן אפשר לראות את ההתפרסות של הנקודות של בתוך המערות, אבל יש גם כמה אתרים ואפשר לדבר בהחלט על עין גדי כאתר מאוד מרכזי בתקופת הברזל ג', ונצלול לתוכו בעוד רגע ועוד, ונדבר על זה בקצרה. אז קודם כל, עין גדי, אתר מאוד מאוד מעניין, והחפירות בתל גורן הניבו ממצאים מהמחצית השנייה של המאה השביעית לפני הספירה, אבל המחקרים האחרונים של אבי משיח ואורי דודוביץ' הראו שאם תל גורן מתחיל את ההתיישבות בעיר או בעיירה במחצית השנייה של המאה השביעית, סביב האזור של המעיין יש התיישבות קדומה יותר שבעצם מתחילה כבר במחצית הראשונה של המאה השביעית. זאת אומרת שאנחנו רואים כאן שמיד אחרי מסע סנחריב אנחנו כבר רואים את ממלכת יהודה שבעצם מתחילה פעילות באזור המדבר, הן בהתיישבות הן בפעילות בתוך המערות, ויש עוד כל מיני ממצאים, למשל שני עוגנים שנמצאו סמוך לעין גדי בים המלח שתוארכו על ידי פחמן 14, וכאן הפחמן 14 למי שמכיר הוא קצת בעייתי, הוא נופל בנקודה של פלטו, אבל ככל הנראה אנחנו מדברים על שלהי תקופת הברזל שבעצם שימשו אותם עוגנים, וגם האתר של קומראן שאנחנו כל כך רגילים לשייך אותו ולזהות אותו עם הפעילות של התקופה הרומית הקדומה או החשמונאית והרומית הקדומה סביב הנושא של מגילות מדבר יהודה, בעצם מראה שיש שם מבצר או איזשהו עיירה בתקופת הברזל, ואומנם בחפירות, בפרסומים הקודמים, תירחו את זה למחצית השנייה של המאה השביעית, בעיקר על, על, על סמך מחשבה שזה הולך יחד עם עין גדי, ג'ון טיילר ושימור גיבסון, בהסתכלות עמוקה יותר בקרמיקה, מציעים שזה שייך דווקא למחצית הראשונה של המאה השביעית כבר, זאת אומרת, שוב פעם עדות לכך שמיד אחרי מסע סנחריב ירושלים ויהודה מתפרסת ומתרחבת אל תוך האזורים המדבריים, ואולי אפילו במכוון על מנת לנצל את המשאבים הטבעיים של אזור המדבר
על מנת לעזור לממלכה לשגשג בתקופה הזאת, ואנחנו רואים שלאורך הזמן הדבר הזה עובד וירושלים ויהודה משגשגת. ואם אנחנו חוזרים לרגע על העדויות שיש לנו מהמדבר, אז אי אפשר להתעלם מהעובדה שיש מספר פפירוסים שנמצאו בתוך באזור המדבר. לצערנו הרב, שניים מהם מגיעים אלינו מפעילויות של יחידת השוד, שבעצם קשה מאוד לשים את האצבע בדיוק איפה במדבר יהודה, אבל הפפירוס הזה אנחנו יודעים שמגיע מהמערות בוואדי מורבת, והפפירוס הזה מאוד מאוד מעניין, כי היא מזכירה משלוח של יין לירושלים, ולכן שוב פעם אנחנו רואים את הקשר בין המדבר לבין ירושלים לבין יהודה. ועוד סימן לכך שבעצם המנהל היה מאוד מאוד מתקדם ומפותח בתקופה הזאת לאחר מסע סנחריב. ואם אנחנו עושים את דרכנו חזרה לכיוון העיר, אז אנחנו יכולים לדבר גם על פריחה יישובית, בעיקר במאה השביעית לפני הספירה, מאזורים באזורים כפריים סביב ירושלים. ואנחנו עדים לכך שגם לאורך נחל סורק וגם לאורך, בעיקר לאורך נחל רפאים, במאה השביעית לפני הספירה, וככל הנראה זה מתחיל באמת מיד אחרי המסע של סנחריב, אנחנו רואים פריחה בממדים שלא היו מוכרים לפני כן ולא יהיו מוכרים אחרי כן, בהתיישבות הכפרית, בתעשייה החקלאית שמתרחשת בנחלים הללו. מחקרים של אבי פאוסט וגם יובל גדות הצביעו על כך, ולאחרונה גילוי של אתרים נוספים מאותם תקופות שמתווספים לרמת רחל, למשל אתר חפירה באתר בארנונה שמגלה איזשהו אתר מנהלי מן המאה, סוף המאה השמינית והמאה השביעית לפני הספירה, ואתר שהוא יותר נגיד אתר של מאוחר בלילה, סליחה, אתר של איזשהו מבנה מאוד מאוד מרשים, ככל הנראה שייך למישהו באליטות של ממלכת יהודה, עם כותרות פרוטויוליות מאפיינות את המאה השביעית לפני הספירה, חפירה של יעקב ביליג, שבעצם מצביע על כך שהנה גם מדרום לירושלים, גם באזורים של הנחלים, אנחנו בעצם עדים לפריחתה של ממלכת יהודה במאה השביעית לפני הספירה, לאחר אחד נקודות השפל בהיסטוריה שלה בתקופת הברזל, וירושלים עצמה שבעצם שואבת את הכוחות האלו ומצליחה לשרוד את מסע סנחריב, ובעצם מביאה לכך שגם ירושלים עצמה, גם עיר הבירה, גם האליטות שלה, גם המנהל שלה, גם הממלכה שלה פורחת, וגם כל האזורים, הן לדרום, הן בסביבה המיידית, הן במערב, ובמיוחד למזרח, בעצם פורחים בתקופה הזאת. ועם זה אני מודה לכם על ההקשבה, ואשמח לנסות לענות על שאלות. תודה רבה לך ג'ו, זה היה באמת סקירה מרתקת. ואם יש לאנשים שאלות, אז זה הזמן בבקשה. האם מישהו רוצה להעלות שאלה או איזושהי הערה, תוספת? אהרון, מה אתה אומר? הרצאה מצוינת.
תודה רבה, תודה רבה. אולי אני אשאל, למרות שאני לא ארכיאולוג, אם יש פה ארכיאולוגים אני אשמח לשמוע אתכם, אבל ג'ו, האם אתה רואה קשר, נקרא לזה אולי תיאולוגי, אולי סימבולי, שירושלים ניצלה מהמצור בצורה פלאית, נכון? אין לנו הסבר רציונלי מדוע ירושלים לא נופלת במסע סנחריב, ואולי בעקבות האירוע הפלאי הזה היא נכנסת לאיזשהו תהליך של צמיחה מואצת. אתה יכול לראות את הקשר? אז אני קצת אגיד דווקא להפך, אני אחלוק על דבריך. אני חושב שירושלים ניצלת מכמה סיבות. קודם כל, היתרונות הטופוגרפיים שלה, ב', המקור מים המאוד מאוד יציב, שבעצם מביא לכך כל הזמן יש מים בירושלים, הביצורים שלא משנה אם חזקיהו בנה אותם או כפי שאני הצעתי נבנו קצת לפני, הם ביצורים מאוד מאוד מרשימים שבעצם, ואם אנחנו מסתכלים דווקא על ההיסטוריה ארוכת הטווח של ירושלים, מעטים המקרים שמצליחים לכבוש אותה, להרוס אותה. אני לא מדבר על התקופות המאוחרות יותר, אבל בתקופות הקדומות ביותר, 586 זו הפעם הראשונה שבעצם אנחנו פוגשים שכבת חורבן, בפעם הבאה זה יהיה שנת 70. אם נלך לאתרים אחרים, אנחנו נראה הרבה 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 יותר שכבות הרס ושכבות חורבן לאורך תקופת הברונזה שירושלים מיושבת, לאורך תקופת הברזל שירושלים מיושבת, ולכן אני חושב שירושלים בעצם היתרונות הטופוגרפיים וגם העובדה שבעצם היא ככל הנראה הכינה את עצמה בין אם בהכנות מוקדמות יותר בין אם זה הכנות ממש לקראת המסע של סנחריב. אני כן אגיד לגבי הבחירה של ירושלים, שבעיניי לפחות הבחירה של ירושלים היא יותר קשורה אולי דווקא למיקום המרוחק שלה, לעובדה שהיא גם נמצאת באזור שהוא לא בדיוק, זאת אומרת זה לא מישור החוף וזה לא השפלה, זה איזה משהו רחוק יותר שאפשר, וגם כאילו מנותק קצת יותר, שאפשר אולי להביא לכך שזו הסיבה. גם נוסיף לזה שבעצם הבחירה שלה כמקום מקודש זה משהו שכנראה מתגבש לפני המאה השמינית, לפני הספירה, לפחות לדעתי. יכול להיות שהיו עוד מוקדי פולחן, ולא יכול להיות, אנחנו יודעים שהיו, הן במוצא, קצת מאוחר יותר בערד, בבר שבע וכולי, אבל באיזשהו שלב היא הופכת להיות היחיד, אבל היא עדיין, זה עדיין היה קדוש עוד לפני. אוקיי, בבקשה, עוד שאלות? טוב, אז כנראה שענית על כל המאוויים, אז אני רוצה מאוד להודות לך על ההשתתפות ועל הדברים המומחים. תודה רבה. תודה רבה. אני אזכיר שאנחנו נתראה לאחר חג החנוכה. אז כל טוב לכולם ושיהיה חנוכה שמח. חג שמח. ולילה טוב. ולילה טוב. תודה רבה. תודה. Good job, Joe. Go Jets. Thanks.